תודה על נופש מושלם. אתם נהדרים, אני גאה בכל אחת ואחת מכם. כיף, מרגש, גאווה אמיתית, במילה אחת, וואו. תודה לסבלי מנעל! החלום של כל גבר, 2 קילומטר מעל כל היתר, הקו עוטפת, יפה מתוקה, כל מילה מלטפת, אני יודע, מישהו למעלה רואה ושומע. ערב טוב, עובדים יקרים, וברוכים הבאים לסיור עובדים אלעד. ואיך החום פתאום עולה, מסיבת האוזניות שוס. הלב מתחיל להתמלא. מראה של אונייה קצת, תסתכלו, זה כמו אונייה, יש אטלנטיק, יש פסיפיק, ואנחנו כמו אונייה, והאונייה הזאת מצליחה לשוט במים סוערים לפעמים, בכל הכוח, קדימה, בזכותכם. האוכל היה פצצה, כבד אווז. הרקע הזה שבו אתה גאה, להשתייך למערכת שדואגת לעובדים שלה. תודה רבה על הנאה צרופה. תודה רבה על השירות. הוא פשוט מדהים. הדס אוחיון, המלכה שלנו, שדואגת לכל העובדים. זאת שנה שנייה שאנחנו פה. כמובן היה טוב. חזרנו לספינת אהבה. נופש מדהים. מאורגן ומתוכנן יפה. אין מילים. שפו גדול להדס אוחיון בוועד העובדים. תודה, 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 תודה.